חברים, וואי, קוסומו. חברים יקרים שלי, אהובים שלי, my brothers from another mothers, how are you today? אז כמו שאתם רואים אווטר, אני קצת שיחקתי במשחק האמת. משחק לא כזה איי, אני חייב לציין, הוא נחמד, הוא חמוד. לא וואו, אני יודע שרבים חיכו שאני אדבר קצת על GTA 6. GTA 6 הטריילר יצא, והוא מטורף, הוא מטורף. הוא באמת מטורף, ומשחק באמת... סתום רגע, דודה שלך, אני חייב להגיד כמה דברים. כמחווה לטריילר ובכלל כמחווה למשחק החלטתי לעשות סדרה, העליתי בקומיוניטי פוסט כזה עם הצבעה, פול כזה, אני הולך לשחק את כל המשחקים של GTA חוץ מ-1 ו-2, מה שזמין לקונסולה כמובן, ו-3, וייסיטי, סן אנדרס, GTA 4, IV כאילו, 4, ההרחבות של 4, ו-5 כמובן. הכל אני הולך לסיים איתכם בלייב, מה שנקרא, יהיה כיף, יהיה שמח. זה אחד, דבר, בהרחבות של וייסיטי סטוריז, ליברטי סטוריז אני לא אשחק, כי אני לא רוצה לשחק בהם דרך אמולטור, אני יכול להפעיל אותם דרך אמולטור, החלטתי שלא לעשות את זה, כי אני רוצה שזה יהיה ממש כמו שצריך, שיפעל כמו שצריך, אין לי כוח עכשיו להתעסק עם אמולטורים וכאלה, ואני גם אוהב לשחק דרך האקסבוקס, אז... אוי, לא, יא בן אלף זונה, למה דווקא באמצע לייב? יש לי בעיה כזאת עם המשתמש המטומטם הזה, יימח שמו. באקסבוקס יש כל מיני תקלות כאלה של עכשיו... לא, למה דווקא בלייב? למה אמא שלך זונה? למה אבא שלך לסבו ארס? אני אסדר את זה, זה שטויות. זה יתוקן, חברים, זה יתוקן. אני מבטיח שאנחנו נשחק. זה קורה, אני לא יודע למה, כנראה... נו, למה? אתם רואים, אין, המזל זה לא... אין לי אותו פשוט. יואו, יא בן 1000 איורו, תנו כבר. נצא וניכנס. התחלתי קצת את המשחק, ואני אפתור את זה, זה לא בעיה. אוי, בן זונה. התחלתי קצת את המשחק. משימה ממש 1, 2. אמרתי, יאללה, נעשה לכם לייב. שיזרום. נו, מה קורה פה? יופי. שיזרום ככה בכיף, בסבבה, אמרתי, לא יודע אם נעשה מזה פרקים, אני לא יודע, אני בזמן האחרון קשה לי קצת לעשות פרקים ארוכים. גם יש את הזמן הזה שאני אוהב לשחק כאילו את הלבד הזה ואת הסבבה. אבל פה נראה לי שאני כן אהיה קונסיסט כזה, כי זה לא משהו שאני כאילו יכול להתרכז בו, זה לא כזה מעניין, אז אמרתי אני לא אתעניין איתכם. היי, מה נשמע? מה נשמע אהרון? מה שלומך? ויהיה שמח ומרגש, מה שנקרא. בואו נתחיל לשחק. יאללה. Follow Nafika the Arnaha River inside. Besides, I would not mention those sky people if I were you. They are nothing but trouble, and Katna does not like trouble. אין לי מושג מתי אני אתחיל את הסדרה על ה-GTA, אני רוצה לקרוא לסדרה הזאת הדרך ל-GTA 6 או Road to GTA 6. נראה איך נקרא לזה, נשב על זה. איזה יופי. Your people certainly made life more interesting. One time. צריך להעיף את ה...
וואי, פה אני לא יודע למה זה אף שאתה עולה על זה. המשחק הזה צריך אפדייטים. Apparently, it can take days. But there will be time for that later. Our great tree has many stories, lived many lives, hosted your ancestors as our guest before you. אני אעשה איזה לייב קצר, שעה, משהו כזה. נלך נאכל משהו, ואז נלך למכון כושר וחנוכה. נראות ראשונים, בלגנים. Come, see my weavers. Koranu, my dear. קוראנו! Let us see your latest. Gorgeous silk, is it not? Not as sturdy as it once was, not since the Kinglor flowers closed. But still, you will not find better. Stronger than Zakru will, I promise you that. And you know how the Zezwa love to Zezwa. brag. Koranu is quite the weaver. She will help you out. Anything you need. Yes, please take my mind off this. I've been working on it for hours, and it's still not quite where I want it. You see, now is the time Oh, לא for נפיקה. beauty, for art. Speaking of זה אשכרה פארקריי עם סקינים. Things worse. $70 בחיים לא הייתי משלם על זה, ולא שילמתי $70 על המשחק הזה, שתדעו. זה משתמש של חבר, שאנחנו במשותף איתו, הוא הפרייר שקונה, ואני המניאק שנהנה. בגלל זה דרך אגב יוצא ועושה את כל הבעיות האלה. ג'י, ממש לא אהוב, אין לי כוח אליך עכשיו לג'נרל. and with a Sarentu, no less. Exciting, is it not? Another lost soul for you to guide over the rocky ravines of life. Better meant to wait, Sarentu. Ah, still cross, I see. If you are smart, you will not let this one fill your head with silk and dye. The heart of the Arane is taste. Again? How did they ruin this idea? Relun is a prickly one, but he is the very best cook. He knows it too. And here, my dear friend, Kitangi. קיטן. Nafika, taking the Sarentu under your wing already. A necessity, I should think. Look at these clothes. Pitiful. Rough and prickly like a hermit bud. You lack the grace of your ancestors. They knew how to dress. Rough and prickly is what I'm used to. Well, now you will shine brightly. Rival the rainforest with our collars, my own too. Our silk will serve you well. Strengthened with Sturmbeast hide, it will stop you from getting chewed up out there. Or at least, you will be hard to swallow. Sturmbeast? Can this child track? I've done okay so far. Okay? What do we think of okay? Do you thrive on okay, child? Or do you only survive? Itu is on a hunt. I'm sure he will make a fine guide. Indeed, if you can find him. There is a hunting camp near the Watcher. Itu will be there. But do not upset his hunt. He will not thank you for that. Go on, my own too. A respectful hunt will show Katnat you remember the ways of the people. There is no need to rush yourself, child. כמה זיוני מוח, אני רוצה לשחק, יו. Enjoy our beautiful silk harvest if you need a little rest. No Arana, he would be great. What is it you need? Not enough client favor. הבנתי. הם מה זה לא עשו את זה ברור, את הקטע הזה של כל הטריידים האלה, כל מה אני צריך להביא לו, כמה יש לי, אני נדפק מזה. Designs. יעני, כמה זה עולה לי, כמה כאילו, אני לא מובן בשיט.
Take איפה good הקודמת care of your boat. שדיברתי איתה? receive, אני חושב שיש פה דברים Have a look לקבל. then. גיפט. Eat. Go on now. איפה הייתה הבחורה כזאת? זאתי? Sotlek, I made it to the Aranahe. You סולאק. weren't wrong about them. But לא קיבלתי איזה דיזיין גם או משהו? אני זוכר ש... קוסמטיקס. ויז'ואלס. אין לי מושג. זה נראה לי איך אני רוצה שזה ייראה. זה דבילי לגמרי. הם עשו את הכל מסובך פה. הכל. ונג'ה. one of them took me in. Nafika. She thinks I can impress Katnat if I show him I can hunt properly. They sent you on a hunt? I should have showed you how myself. It's okay. הנה Nafika הבחורה. said one of their hunters might show me how. I'm worried about it. Do you know where Vu An is? She promised she would bring me dyeing materials, but she has been gone forever. I don't know who that is. Sorry. בטח איזה סיידקווסט עכשיו. I cannot gather my own בטח איזה supplies. פימפום מוח. I have no ikran. Vu An offered to help, but what if something happened to her because of me? I can look for her if you like. Oh, could you? She likes to forage near Shaded Grove. Perhaps you could ask around for her there. Co-op, you are not able to continue your adventure in co-op. It will be worth it. Alemun, Nean. הלמון, כן, זה כל הסיידקווסט, הזיוני מוח האלה, למון, פמון. A shame they can never see eye to eye. This most recent disagreement, however, it sounds serious. Nayan especially sounds so tense now. They could benefit from some Sarentu diplomacy, surely. The Sky People rot our lands. They must be stopped. I am not sure. Be careful. You do not need to prove yourself to them. You are Sarentu, and Kanan should honor that. Come back to HQ anytime you like, alright? טוב, בואו נראה מה המשימה הראשית. סיידקווסט זה תמיד בסוף. אבל יש לנו משהו מאוד קרוב פה. אני רואה ש4 זה לא מתאים לי כי אני 3. בואו נעלה קודם כל לזה. 4 And there's much to do here. Find E2, the Harena, Hunter. Will open their flowers again. The camp is... can found... זה פארקריי פריימל, זה פארקריי 6 ריסקינד כאילו. You there. Come. Quickly now. Please. זיוני מוח, זה סקינים וסקינים, זה קווסטים על קווסטים על קווסטים, כאילו תנו לי רגע את ה... Sky people, just along the river. They are like any unwelcome guest. They go where they wish, leave a huge mess and move on. This time, however, it was just one of them, alone on a small island with a large fallen tree. That is strange, yes? Have we allowed them to become braver? A lone human. Are they still where you saw them? Oh, this human learned quickly. They were chased off. They ran away screaming, and I had a hearty chuckle at that. Nevertheless, I worry what enticed a human to that place. No time for chats with strangers. יאללה, זדיינית, שחררי אותי, נו. Tough as viper wolf claws, this one.
אוקיי, לאן הולכים? כוסימה של המשחק הלא ברור הזה. איזה כיף שזה חינם, לי לפחות. אפשר למצוא את ההנאה במשחק הזה. אי אפשר להרביץ לה? דורשת. תכלס הם היו צריכים לעשות טרזן וזהו, לא אווטר. מה זה החרדון הזה? לא לא, למה אני מרביץ לזה? אפשר לאכול את זה. פרוטס. אז מה אהרון, מה מספר יא כלבה? Is young. She is naive. She grieves her mother. איפה אתואה? טומטמת הזאת. איפה אתואה? כושילי אחותכם, סבבה, הבנתי. לת אתואה, אתואה, איפה היא? The tiny sky people, they will wear our spears like feathers. הנה היא. Could be Itu. Stop! Do not get too close. Your Ikran is beautiful. My Zome. For her, no wind is too strong, no challenge too great. We hunt with heart, in harmony. Are you here to admire us? I would not fault you for that. No, I'm looking for Itu. My name has reached other clans. Even lost ones. Let me guess, Nafika sent you to me. She wants me to teach. Boring, I say. To be safe at home tree, telling the little ones of hunts, of adventure. They would not understand. What does danger mean to those who have only known safety? Zome and I tear through the skies together, our hearts pounding, our senses on fire. That rush makes us strong, fearless, the best hunters. תשמעו, זה משחק שעמם רצח. Can I join? Is that what you are after? Are you a good hunter? I was never taught how. Never taught how?
What have your people been doing all these years? זה מהיוצרים של The Division, ולא ציפיתי מהיוצרים של The Division לעשות אשפה כזאת, באמת. See there. Young hunters practice on targets first. Practice, or it will be the stern beast hunting you. אבל נשחק בזה, המשחקיות כיפית, אבל היא לא מובנת. כל המכניקות שהם עשו פה לא מובנות בשיט. למה הוא מעיף אותי, הבן זונה? אני רוצה לעלות עליך. אני צריך לעשות לו טיים, נראה לי, להלף אותו או משהו. Okay, to weekend, Hunter's Rest Camp, equip, use heavy bow. לא כזה הבנתי. Hit the target's weak point Hunter's Rest. אתם רואים? זה לא ברור, הוא לא... המשחק לא ברור בכלל. הוא לא מראה לי סימן, מה אני צריך לעשות? זה לא... Are you serious? What have your people been doing? What kind of life have you lived? It's a long story. If I wanted to hear a long story, I would be at home. Each time you hunt, you must take a life. And so you must thank your sister or brother for their gifts as they return to the Great Mother. I see you. Your spirit goes to Ewa and your body stays to become part of the people. Thank you for these gifts. This way you let her ascend to the ancestors. Remember that, and do not waste the gifts you receive. The gifts. Right. The hide, the meat. You know what to do with them. You know what to do? Nefika will show you. Go on. You do not need me to hold your hand. לא מאמין. בן של זונה, זה מה שזה. שנייה רגע. אני אעשה שלא, שזה לא יהרוג לכם את העיניים, למה זה מציק. מה? למה זה עושה לי את זה? נו, מה יש לאקסבוקס המטומטם הזה? תודה רבה. Hunt for Strum Beast. Use the Hunter's Guide and the map to begin your search. זה לא... צריך לעקוב אחרי החרא הזה כאילו. נראה לי זה אלה, לא? כן, שום דבר מהמשחק הזה לא ברור.
מאמין. מה זה הפרלטורית האלה? תזדיין. אתם רואים? לא רשום לי איפה זה במפה, לא כלום, אני... זה מגעיל. קלין קיל, זה לא היה. כמה להרוג, איך כאילו, תשמע, המשחק הזה לא מסביר לך כלום, זה כאילו, צדיין, צחק תמות, אחי, לא מעניין אותנו. על הפנים, אני לא אוהב משחקים כאלה בכלל, אני נותן למשחק הזה בינתיים 4. אמיתי. 4. המשחק הזה קיבל ממני 4. לא, לא יורד לו. יורד לו החיים אחרי זה. זה גם לא קלין קיל, זה עדיין לא קלין קיל. סבבה, איפה הגופה? רוצים להרוג אותי הבני זונות האלה. נראה לי אני הורג את החיה הלא נכונה, אני לא... תשמעו, זה משחק חרא. אוקיי, סבבה, איפה מה שאני צריך... Look for Strum Beast. Strum Beast. איפה זה? תן לי איזה סימן, משהו, תסביר לי. לא, פשוט תמות, כאילו... איכס. אני לא יודע אם אני אמשיך את הזבל הזה, אני אגיד לכם את האמת, זה חרא של משחק. הנה, אוקיי, Hunter's Guide. סטרים בביסט הזה. וככה הם נראים. וואי, איזה גרוע. הם עשו את זה פשוט גרוע. גרוע. קיצור, אלה לא החיות האלה, אני סתם הורג חיות לא קשורות בכלל.
אבל תשמע, מי שקנה את זה ב$70 מטומטם, 20 שקל זה צריך לעלות. זה לא החיות האלה. סבבה, איפה זה במפה? אוקיי, בסדר. And the map. איפה זה במפה? אין איזה סמל, כמו בפארקריי 3 ו4, שהיה לך אשכרה את הסמלים של החיות על המפה. פה אין לך כלום שמסביר לך מה אתה כאילו... לא יודע, בוא פשוט נשים Hunters משהו ו... תשמעו, זה פשוט משחק שהייתי נותן לו באמת 4-5, זה לא... מה נסגר עם יוביסופט? כאילו, מה עד כדי כך להיות בורים? בגלל זה הם מוצאים רק אסאסינס קריד, זה מה שהם יודעים לעשות. כן, זאת החיה, היא אמורה להיות גדולה, אבל איפה היא? הנה, אפילו עשיתי פין, שתהיה לי תמונה איך היא נראית. סבבה פין, איפה אני מוצא אותה? במפה, כושיליים אמא שלכם, יוביסופט, יא בני זונות. תמיד צוצאתם לי עם המשחקים המסריחים שלכם. הנה זה נראה לי. זה נראה לי החרא הזה. לא, הספקתי לה. לא, לא זה פלורה משהו. סמן. זה נראה לי זה הצהוב שם, הנה זה. נראה לי לא סתם הוא מסומן בצהוב, כן, זה בדוק זה. כן, הנה זה. לא הבנתי מה, הוא מת? הוא פאקינג מת. I see you. Your spirit goes to Awa, and your body stays to become part of זה the משחק temple. מאפן. Thank you for these gifts. אתם מבינים מה הקטע של המשחק? הם לא ישימו לי איזה סמל כלשהו, כאילו סמל מאפן... מה זה היה? סמל מאפן כזה קטן, שאתה גם לא מבין, אין לך גם סמל במפה עצמה, במצפן הזה.
זה כאילו... והמשחק אצלי על גיידד. מי ישחק במשחק הזה על איזי? זה משחק שלא שווה להשקיע בו בכלל. ברור שנשים על איזי. הנה, אם תשימו לב, זה גיידד. לא יודע, משחק אשפה בקיצור, כינופת. עדיין לא היה קומבט, משהו מעניין, שימו לב מה המשחק הזה עושה, הוא כאילו נותן לי ללכת לחפש את עצמי, לא יודע, לעשות שטויות. משחק מטומטם. Poor creatures of the forest walk and walk and find nothing to sustain. Oh, here we יש גם go. דרופים של FPS, זה כאילו... המשחק הזה חייב פאץ' דחוף. Look down your nose at me, have you? Now, you know how I love your food. But I stand by what I said before. It is not. What are you looking for now? אין לך שמות למעלה, אין לך כלום, הוא אומר לך, הוא צריך להיות ליד הקוקינג סטיישן. תנו לי שמות, פאקינג תנו לי שמות. I have some meat from my hunt. אין, זה תוהו ובוהו המשחק המסריח הזה. Forlorn miscreant to bother me? כמה באמת הקריטיק? אני נדפק. צריך לקבל 5-4 לפחות. She said you're the best cook. הוא 73 באמת הקריטיק, באלוהים 3-4 הייתי מבין. The child knows how to charm. And honesty from you, Afika. I suppose that is typical of her tactics. באמת השפעה. She thinks flattery will get her everywhere. Come. Leave the grump for later. Now we turn to more serious arts. Is there something wrong with your home tree? Edua said it suffers. This is a simple recipe. The A King cametire Lord are could make uneasy. it. We have provided for them since their flowers closed, but their numbers are too many. Katna would prefer Edua to focus all her energies on them. But I think that child does her best. Now pay attention. Katnat should see you still have some Navi skill. And I should like to see it myself. Later, cause these berries ripe. גם מיראז' יצא אשפה, דרך אגב. Contribute. Again? How לתרום. could they ruin this again? Craft new gear with... Craft new gear with strong meat in the markets, then in home tree. אוקיי, לאן ללכת, יא בן זונה? אני לא מכיר את המפה. איפה זה home tree? מי זה דן, יא בן זונה? איזה משחק מטומטם. Have a look then. יואו, זה דופק אותי, הטמטום של יוביסופט. Did you gather more fresh nectar for the king rule? לא דן, המרקרס דן, נו. The little lovelies will have a feast. זה דבילי לגמרי, תן לי מרקר, משהו, אני לא מכיר את המפה, אני לא מכיר את המשחק. What clan are you? Markers, Dan in home tree. אני
לא... אוקיי, הנה המרקר, המאפן שלהם, יימח שמם. משחק מטומטם, באלוהים, משחק מסריח. Where is your clan? If it is not perfect, then what? נעלם המרקר, כאילו. What? What is it you need? Stay sharp, young lad. Crew cheese would go well with. What is it you need? אוקיי, איפה זה? Are you a hunter? אני צריך לדבר איתה, אני לא... אוקיי, You're קראפט. not some brawling לא מובן כלום, המשחק הזה מטומטם, הנה שימו לב איך זה נראה. אין לזה כאילו מרקר, אין שום דבר, זה תזדיין, תחפש, תיחנק. אני לא אוהב משחקים כאלה, אני לא מכיר את המשחק, תגידו לי איפה כל פאקינג דבר. הוא גם לא אומר לי על מה לעשות קראפט, זה כאילו... ועוד $70 העיקר. מזל שלא שילמתי שקל על החרא הזה. זה כאילו מטורף. ההשפתיות של המשחק הזה... משחק זבל, אני חייב לומר. חרא של משחק, באמת. אין הסבר על איך לעשות קראפט, על מה לוחצים. לא, תזדיין, כאילו... תתמודד. ניו גיר, איזה גיר לעשות? מה לעשות? Craft new gear with strong beast hide at markers than in home tree. אני פה, בסדר. איפה? זה כאילו, מה לעשות? דבר אליי, יא בן זונה, מה עושים? Good. Now show Katnat how you have mixed your colors with our own, just as your people once did. Do not be afraid of him. His bark is worse than his bite. I will follow shortly. Not this color. No, too dark. Again? How did they ruin this act? אוקיי, אקוויפ. טוב, זה כאילו שילם עליו כסף, בסדר, אני יכול להבין אותו, בגלל זה הוא... משחק מעצבן, מגעיל. Sky people are no real threat. They are tiny. Late now calls these berries ripe. I try so hard, but things so rarely turn out the way I want. Fresh herbs bring the dish Talk to Can those cannot. sky people wreak this much havoc? אני נראה לי הולך למחוק I do אותו. not believe it. המשחק הזה... You hear what Atua said? Sky people do not know Aranahe's strength.
They will. חווה. Father stays longer this time. Everyone says they can cook, but no one does it like me. The war cannot be avoided, for hunters especially. טוב, The Sky People rot our lands. They must be stopped. talk to קנת. I could start again. I will lose a day. איפה הוא נמצא? תמות, תחפש אותו. It must be hard for a tour Where is your without a clan? mother. I feel for her, but she seems a little reckless sometimes. שמעו, זה אחד המשחקים הכי מסריחים ששיחקתי השנה. אחד המשחקים, אם לא המשחק הכי מסריח ששיחקתי השנה. באמת אני אומר. Just hope Nafika agrees. I am worried, and you should be too. Try to mix the יאללה, סתמי את הפה, הבת זונה. a touch of shell. משחק מטומטם. Nefika has had her way. Now you look more like the Sarentu we remember. The loss of your people pains us. We valued their counsel, but we know you are not here to offer their wisdom. The Sky People. The Resistance fights them, but they can't do it alone. This is why you have come. You stand in the heart of our home tree. Its warm embrace. Even you, lost one, must feel it. And you ask me to bring war here? No. They bring war with them. Please. We Aranahe do not seek conflict. And yet you goad us, desperate for a fight. Do you remember your family? A little. My mother. Her smile. Her warmth. Did you see her die? Did she smile at you then helpless, desperate to reassure you? Have you seen Ewa's light leave someone you love? Well, you certainly made an impression. Gatnat is not easily rattled. Be careful, my Auntu. I wasn't trying to anger him. Keep your chin up. Pay a visit to the very top of our tree. Our Tsahik is back. איזה משחק מגעיל. You have outdone yourself. The meat was so juicy, and it had that sweet crust given by berries baked to the right heat. So, you will want another wrap for tomorrow's hunt. Top of the home toy. You know me well, friend. משחק מטומטם, באלוהים. תגיד לי לאן ללכת, תן לי איזה סימן. יואו, זה משגע אותי. זה מטריף אותי, תקשיב, זה מטריף אותי. אני... למה אני צריך לחפש את עצמי כל הזמן במשחק המטומטם הזה? What clan are you? Tell me, if one of the Sky People's flying machines went down near. וואי, גם העלילה, מה זה משעממת? לא, זה קווסט אחר בכלל. הם צריכים לתת אפדייטים למשחק הזה. We should all follow her.
אני בטופ של הטרי האוס, בהום טרי המזדיין הזה, ואני לא... תגיד לי לאן ללכת, תן לי איזה סמל, תן לי איזה סימן. לא, פשוט לך תזדיין, אומר לי המשחק. טויה, איפה זה? בסדר, לאן ללכת? לאן ללכת? יא בן זונה, משחק חרה. אמא שלך זונה, לאן ללכת? What is it you need? את אמא שלך בצלחת. Young one. Are you a hunter? The tour misses her mother. תשמעו, משחק כזה זבל ברמה מפגרת. Let viper wolves lie. בא לי לטנף קצת על המשחק. באמת זבל. כן, מה עושים? מה הלאה? עושים אימא של המשחק המסריח הזה. מה עושים הלאה? איפה זה? איפה? תראה לי איפה זה אימא שלך זונה. איפה זה? הוא לא מראה לי את זה במפה, בן שרמוטה הזה. איפה הבת זונה הזאת נמצאת? In the Kinglor nest. At the top of the home tree. אבל תראה לי איפה זה. אני שחקן חדש. אני לא מכיר את ההום טרי. הבן של זונה. אוקיי, הנה. למעלה. משחק עלוב ומגעיל. 20 שקל, לא 70 דולר. 20 פאקינג שקל הייתי שם על המשחק המסריח הזה. מזל שאני משחק בו עוד בחינם. מזל. אם הייתי משלם, אחי, הייתי תובע את יוביסופט, נראה לי, על האשפה הזאת. תן לי איזה גייד, איזה חץ קטן. לא, הוא נותן לי את העיגול המגעיל הזה, הלא מובן הזה בכלל. משהו במפה, פוחוי, אחי, תזדיין, תמות. The tiny sky people, they will wear our spears like feathers. הנה. I have been out by the waterway valley. Why we have so much history. אני שונא לחפש את עצמי במשחקים, אני שונא את זה. אני שונא את זה. אני לא משחק הארדקור או משהו, זה לא...
בלאדבורן, או אפילו את בלאדבורן סיימתי ולא סבלתי ככה. זה לא אלדן רינג, זה פאקינג משחק קז'ואל, אווטר פארקריי מסריח. The King Lord are restless. The rainforest was theirs once. The Sky People drove them out, I'm sure of it. Is this nest all that remains? Yes. טוב חברים, אני כנראה לא אמשיך את המשחק הזה, אני מוחק אותו. Our home tree weakens. הסדרה על GTA תעלה, או לא, היום בערב לא, אני חושב או מחר, Protects them. או יום שבת, או יום ראשון, חלק מהימים האלה. How to lead. נורא התעצבנתי עכשיו מהמשחק הזה, זה פארקריי פריימל, ב$70, כאילו, שתבינו. אל תתקרבו, אל תקנו את המשחק הזה. אני לא שילמתי עליו ואני מתעצבן. אל תקנו את ההשפעה הזאת, תדלגו. לא לקנות. לא לקנות את הזבל הזה. אין פה אפילו קומבט, זה רק דיבורים, אין. זה חרא של משחק. אל תתקרבו להשפעה הזאת. יאללה חברים.